שלום וברכה לכל ידידינו בעולם כולו, בני ישראל ובני נוח. אנחנו מציינים את יום תשעה בחודש אב, בתור היום השחור ביותר של היהדות. מהו עניינו של היום הזה? ביום הזה הראו את אבותינו 5 אסונות שהם בעצם אסונות עבור האנושות כולה. האסון הראשון, אומר התלמוד, אומרת המשנה, הוא שנגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ ישראל אחרי חטא המרגלים בימי משה, כאשר עם ישראל היה אמור תוך זמן קצר להיכנס לארץ ישראל ולהקים שם מדינה שתאיר לעולם כולו ותהווה בסופו של דבר מוקד של צדק, חוכמה, שלום, יופי עבור האנושות כולה. אותו דור התעקש והחליט שטוב לו לחיות במדבר ולא רצה להיכנס לארץ ישראל, ונגזר עליו שבמשך 40 שנה ימשיך לטעות במדבר ולא להיכנס לארץ ישראל. זאת הגזרה הראשונה. הגזרה הזאת נגזרה בתשעה באב. הגזרה השנייה הנוראה הייתה חורבנו של הבית הראשון, ואחר כך גם בתשעה באב נחרב הבית השני, וגם אחר כך נלכדה העיר ביתר, כלומר נכשל המרד של בר כוכבא נגד הרומאים ונהרגו כמיליון יהודים, ולאחר מכן נחרשה ירושלים גם היא בתשעה באב על ידי אדריאנוס הקיסר הרומאי, ונזרעה מלח כדי לציין שהיא לעולם לא תקום יותר. כך שאנחנו רואים שיש איזה מין חזרה בהיסטוריה של אסונות דווקא ביום תשעה באב, וגם אחר כך במהלך ההיסטוריה הגירוש של יהודי ספרד היה בתשעה באב, הכרזת מלחמת העולם הראשונה הייתה בתשעה באב, הרבה מאוד צרות. גם לאחרונה פינויו של חבל קטיף בארץ ישראל היה בתשעה באב. כך שאנחנו רואים שזה מין תאריך שפועל באופן קבוע במהלך ההיסטוריה. כשיש לנו צרות, הצרות האלה מתרחשות בתשעה לחודש אב. אולי אפשר בכל זאת למצוא איזושהי נקודת אורה בדבר הזה, וכאן הייתי רוצה לחזור דווקא אל הנקודה הראשונה, זה שנגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ ישראל. מדוע לא רצו אותו דור להיכנס לארץ? מדוע לא רצו להיטיב עם עצמם ועם העולם כולו? הם כנראה חששו, כך אפשר לראות מתוך המקורות, שמא הכניסה לחיי מעשה, הכניסה לחיים של פוליטיקה, כלכלה, ענייני העולם הזה, זה יגרום להידרדרות מוסרית לעם ישראל, כפי שקרה עם העם הכנעני שקדם לנו כאן. העם הכנעני שהיה אחוז מאוד, מושרש מאוד בארץ ישראל, אותו עם היה בסופו של דבר העם המושחת ביותר בעולם. כנראה שהעוצמה של הארץ גורמת גם להתחזקות של כוחות הרשע, של היצר הרע. אם כן, אבותינו כנראה מתוך מחשבה טובה, אבל מוטעת, חשבו שיותר טוב להישאר ספיריטואליסטים, להיות רוחניים, לחיות חיים המנותקים מן הארציות. אלא שכאן נקודת הטעות שלהם. הם לא ידעו דבר שהוא מאוד חשוב, שהתורה מדגישה אותו, שלא ייתכן שעם ישראל יחיה בארץ ויגיע להשחתה גמורה. לא ייתכן שעם ישראל יידרדר לאן שידרדרו הכנענים. וזאת מסיבה פשוטה. התורה הבטיחה מראש שאם אנחנו נהיה חס וחלילה במצב של סכנה של הידרדרות מוסרית גדולה, לפני שזה יקרה אנחנו נגלה, אנחנו נצא לגלות. כמו שנאמר, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ ועשיתם הרע, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי יעבוד תאבדון מהר מעל האדמה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא ייתן שעם ישראל יידרדר. כך שכל פעם שאנחנו בסכנה של הידרדרות, מגיע תשעה באב בתור שסתום בטיחות, בתור תעודת ביטוח, שעם ישראל לא ייפול לגמרי. כך שעם כל הצרה העצומה של היום הנורא הזה, אנחנו רואים שיש שם מצד ההשגחה העליונה כוונה להציל את עם ישראל, להפוך אותו לעם נצחי דווקא על ידי תשעה באב. כי אם אין תשעה באב, אז חס וחלילה עם ישראל יכול להידרדר ולא למלא יותר את ייעודו האוניברסלי. בא תשעה באב, כל פעם שישנה סכנה שעם ישראל יידרדר, בא תשעה באב להחזיר אותנו אל דרך הישר. ברוך השם, בימינו אלה, בדורנו זה, חזרנו לארץ ישראל, ואנחנו כבר התחלנו למלא את ייעודנו ההיסטורי. אנחנו כבר יכולים להיות סמוכים ובטוחים שלא נצטרך יותר את תשעה באב כדי ליישר את דרכינו, ואנחנו מתפללים שתשעה באב הזה יהיה
האחרון של התעניות, האחרון לצרות, ומכאן ואילך, בשנה הבאה כבר, נוכל לשמוח בתשעה באב, בבית המקדש שייבנה במהרה בימינו, ויהיה בית תפילה לכל העמים כולם. שלום.